תודה רבה, כבוד הנשיאה. אני מתכבד להזמין את שרת המשפטים, גברת חברת הכנסת איילת שקד. כבוד הנשיאה, כבוד השופט בדימוס, השופט רובינשטיין ומרים, מכובדיי כולם, אני במצב רוח מאוד טוב, חזרתי משדה התעופה, קיבלנו את הפנים של ראש ממשלת הודו, שזה בעיניי היה אירוע מאוד משמח ומרגש, זו פעם ראשונה שראש ממשלת הודו מגיע לישראל. ובשיחת החולין שערכתי עם אליקים פה, החלטתי לגנוז את הנאום, אמרתי, הסכמנו בינינו שאני אעביר לאליקים את הנאום אחר כך, כי יש באמת היום הרבה נאומים, אז אני ככה אדבר בקצרה. אנחנו גילינו, ויגודה עזר לי לגלות, שכשהיית היועץ המשפטי לממשלה, כתבת הקדמה לספר של פרופסור רקובר על המשפט העברי, ואמרת שם שיש שלוש משוכות שמונעות מחלחול עמוק יותר של המשפט העברי למערכת המשפט הישראלית, משוכה אידיאולוגית, משוכת זמן של השופטים ומשוכת ידע. אז אני חושבת שניתן לטפל במשוכות האלה, והשופט הוא משהו יוצא לפנסיה, אבל כולנו מבינים שאתה לא באמת יוצא לפנסיה. כבר בשבועיים האחרונים מצאתי את עצמי מפילה עליך שני תיקים, שאתה עוד לא יודע מהם, אבל בקרוב תדע. וזה רק מהשבועיים האחרונים. וזה רק מהשבועיים האחרונים, באמת אדם כמו אליקים שיוצא לפנסיה בשבילנו זה אוצר ובלום, כי יש לנו הרבה משימות. ובין המשימות האלה אני חושבת שבזמן הלא פנוי שיהיה לך, אפשר באמת גם לנסות וככה להטמיע את המשפט העברי במערכת המשפט הישראלית. בנוגע לידע, אז אני באמת, אנחנו מדברים עם הנהלת בתי המשפט להוסיף עוזר משפטי לנושא הזה בבית המשפט העליון, שיוכל להנגיש לשופטים ולתת להם את הידע. בנוגע לזמן, אני מקווה שבאמת נצליח להקל בשנה הקרובה מהעומס בבית המשפט העליון קצת, ואולי יהיה באמת יותר זמן. ובנושא האידיאולוגי, טוב, זה כבר עניין אישי של כל שופט, אבל רק שכולם ידעו, אנחנו עושים עכשיו תיקון חקיקה שהוא בעיקר סמלי, אבל שכן מכניס את המשפט העברי לחוק יסודות המשפט, אז אני מקווה שהדברים האלה כן יעזרו, ושאתה ככה שקצת יהיה לך יותר זמן, אז תוכל אולי גם בחניכה של שופטים חדשים, וגם בהדרכה של שופטים מכהנים, לראות ולראות איך מנגישים את זה יותר. בגדול אני חושבת שבבית המשפט העליון יש היום שופטים שנושאים את הלפיד הזה, ואני באמת חושבת שזה אחד מהדברים הכי הכי חשובים לנו, כי במשפט אנגלי יש איפה שהתפתח, משפט אמריקאי וכולי, משפט עברי היום זה בעצם רק בארץ ישראל, לכן זה כל כך חשוב. בנימה אישית, אני מקווה שיהיה לך המון המון בהצלחה, שוב, זמן פנוי רב לא יהיה, אבל אתה תחסר לנו מאוד בכל דבר ועניין. בוועדה לבחירת שופטים האחרונה כבר היה יותר משעמם, כי חושבים שיש אקשן, אבל בגדול אנחנו די מגיעים בהסכמות, ואז בלי הבדיחות שלך משעמם לנו. אבל באמת, בהצלחה בכל תפקיד, וכמו שאמרתי, זו רק ההתחלה, עוד נכונו לך אתגרים גדולים, אז תודה רבה.